משפט אחד שריגש אותנו מאוד, אני חושבת שכל מי שהוא הורה יבין את ההתרגשות למרות הנסיבות. יצחקי כתב כך: אני אוהב וקרוב מאוד למשפחתי ולהוריי, משתף אותם כמעט בכל, לא חושש לחלוק איתם רגשות, תחושות, רצונות. הקשר שלי עם הוריי הוא מעולה, גם הקשר לאחיי הקטנים ממני הוא מצוין. אני אוהב ונאהב בבית, וזה המקום שאני הכי אוהב להיות בו. אז כאמור, התרגשנו מאוד, ומתוך הידיעה הזאת של בית ומשפחה, זה המקום המרכזי שאדם צריך לנחם ולהתנחם ממנו, החלטנו אליעזר ואני שאם הקדוש ברוך הוא יברך אותנו, אנחנו נוסיף ונלד עוד ילדים. את יצחקי ילדתי בגיל מאוד צעיר, הייתי בת 19 וחצי, שלב הזה הייתי כבר הרבה יותר מבוגרת, וגם החתונה של הדס הייתה באופק, והכל מאוד בלבל אותי, אבל בכל זאת אמרנו, נשים מבטחנו בבורא עולם, ומה שהוא יחליט נקבל באהבה. זכינו באמת ששנה וחצי אחרי שיצחקי נהרג, נולד לנו אברהם אביה שלנו, שהיום הוא בן 14. מצאתי את עצמי מתחת לחופה של הדס בסוף חודש שמיני, עם בטן ענקית, כי אביה היה מעל 4 קילו, אז באמת שהייתי ענקית, עם סמלת זהב ענקית, הכל היה כזה. זוכרת שעמדתי וחשבתי לעצמי בלב, שרה, אם מישהו היה מראה לך את התסריט הזה לפני כמה שנים, היית יותר צוחקת או יותר בוכה, ועניתי לעצמי שכנראה גם וגם. זכינו לנכד ראשון מהדס ואלעד, אמרתי לכם, התחלנו בבנים, היינו סבא וסבתא, ומצאנו את עצמנו שוב בהיריון, הפעם קצת יותר בהפתעה ויותר במבוכה, אבל זכינו גם, נולד לנו אלישי מנחם, שהוא בן 12, ואביה ואלישי וכל הבנים שלי מאוד נהנים ומקבלים כוח ממשפחה אחת, מכל מה שאתם עושים. זכיתי גם שבשנתיים האחרונות הנכד שלי והבן שלי ישבו אחד ליד השני בכיתה, והדס ואני הלכנו יחד לאספות הורים ולמסיבות סיום, וזה מורכב ומיוחד ומשמח בו זמנית. שלושת הבנות שלנו נשואות ברוך השם, ומשלושתן יש לנו נכדים ברוך השם. נשארנו עם 5 בנים בבית, הרבה אנרגיות גבריות, הרבה כדורגל בסלון של הבית שלי. מלאכי היה גדול מבין 5 הבנים. יצחקי קיבל את מלאכי במתנה כשהוא היה בן 10. זה היה משפט של יצחקי, הוא אמר, אמא, קיבלתי אח במתנה אחרי 3 הבנות, זה שמח אותו מאוד. כשיצחקי נהרג מלאכי היה בן 12 וחצי, אבל גבוה מאוד. ויצחקי כשהיה חוזר מהטייסת מאוד אהב לשחק כדורסל במוצאי שבת עם החברים. ובחצי שנה האחרונה שלו הוא ראה שמלאכי הופך להיות יריב ראוי, אז הוא התחיל לקחת אותו איתו למגרש. מלאכי מאוד התרגש מזה, ולכן כשיצחקי נהרג הוא אמר לי, אמא, אני איבדתי לא רק אח גדול ונערץ, אני גם איבדתי חבר פוטנציאלי. ולאט לאט, בלי ששמנו לב, הוא פשוט מביאת את עצמו להיות בתפקיד האח הגדול שהרגיש שהוא החמיץ. זה מאוד היה אחר, כי עד שיצחקי נהרג מלאכי היה הילד הכי שקט שהכרתי בחיים. הוא היה חכם מאוד, אהב לקרוא, והיה שקט מאוד, ובגלל זה זה היה מיוחד בעינינו. התפקיד הזה שהוא לקח על עצמו, אפילו לא שמתי לב לזה בהתחלה. וזה מאוד ריגש אותנו, הוא השקיע הרבה באחיות, באחים, שיחק איתם הרבה, בחר לגור בבית, גם כשהוא למד באוניברסיטה העברית לתואר, חזר כל יום הביתה כדי להיות קרוב אלינו. עשה את עצמו גם קצת שר התרבות של המשפחה, ובשבת, אנחנו התחתנו בחודש סיוון, הוא ארגן לנו בשבת האחרונה של סיוון, שלא ארגן לנו שבת הפתעה ליום הנישואים, הכין שירון, הביא את כולם, עשה הרבה הרבה תוכניות, ואני זוכרת שלקראת סוף השבת ביקשתי מהילדים את רשות הדיבור, אמרתי להם שאני רוצה להודות להם על חוויה מיוחדת שאני עברתי בשבת הזו. אמרתי להם שכשיצחקי נהרג, אני ידעתי בתוכי, לא ידעתי איך, אבל ידעתי שאנחנו נמשיך לחיות, כי אין ברירה וכי יש עוד ילדים וכי חייבים, ואפילו ידעתי בתוכי שאני אמשיך לשמוח, כי הכרתי את עצמי כזו שחייבת קצת לשמוח כדי להמשיך קדימה. אבל אמרתי להם שמהרגע שיצחקי נעלם לי, הייתי בטוחה שעד סוף החיים השמחה והעצב יהיו כמו כלים שלובים, גם וגם. מעוז שלנו היה בן 4 וחצי כשיצחקי נהרג. הוא אמר לי משפט מקסים בשבת של השבעה. הסתכל עליי ואמר לי, אמא,
נכון, את גם נורא נורא שמחה וגם נורא נורא עצובה? את נורא נורא שמחה כי יש לך אותי ואת אוהבת אותי, ואת נורא נורא עצובה כי יצחקי מת ואת מתגעגעת אליו. ואני זוכרת שאמרתי לי, אליעזר, תראה איזה משפט מקסים נותן לנו ילד בן 4.5 במתנה. משפט שלי בתור מבוגרת לקח שנים להבין כמה הוא אמיתי וכמה הוא עמוק. אבל אמרתי לעצמי, שרה, תגידי לפחות תודה שאת בכלל מצליחה להרגיש קצת שמחה, ואפילו עם השמחה שלך עם כתמים של עצב כמו שמלת השבת של חנלה, לפחות את מצליחה קצת לשמוח. אמרתי להם שבשבת הזו פעם ראשונה אחרי 13 שנים שהשכל שלי ידע שיצחקי איננו כל הזמן, אבל הלב שלי היו לי רגעים שהצלחתי להרגיש עוד פעם שמחה מלאה כמו פעם, ולא האמנתי שאני ארגיש ככה יותר, ואמרתי להם שאני רוצה להודות להם על זה. שבוע וחצי אחרי אותה שבת מיוחדת, מטה בנימין זה מעל 40 יישובים, וכל קיץ יש ליגה של כדורסל שכל היישובים מתחרים אחד בשני. מלאכי שלנו היה בנבחרת של כוכב השחר, ובאותו ערב היה משחק של כוכב השחר נגד אלי. מכיוון שהוא היה בסוף התואר שלו, הוא אמר שיש לו הרבה עבודות, והוא לא חושב שהוא ניסה למשחק הזה. אליעזר ואני הלכנו למסיבת הסיום של אביה, חזרנו הביתה בהתרוממות נפש, כי באמת אנחנו מגדלים את הילדים האלה כמו הורים, אבל הפרופורציות שלנו הם כמו של סבא וסבתא, וכל דבר קטן ואושר של ילד משמח אותנו עד פלוט. ישבנו, מעוז חזר מהישיבה, הוא היה בדיוק בסוף י"ב, וישבנו במטבח וצחקנו ודיברנו, ומעוז חימם לעצמו אוכל, והיה ריח של אוכל באוויר. אני זוכרת שאמרתי לו, מעוז, איך זה יכול להיות שמלאכי עוד לא ירד למטה? כי כשהיה ריח של אוכל, מלאכי היה מתייצב ראשון במטבח. מעוז אמר שהוא ילך לקרוא לו, והוא לא הספיק לעלות במדרגות, ודפקו בדלת. היה 11:15 בלילה בערך. נכנסו חברות שלי מהיישוב, וישר ראיתי על הפנים שלהם שקרה משהו נורא. אבל באותה תקופה הייתי בצוות החירום של היישוב, וחשבתי שצריך אותי לאיזו משימה לא פשוטה, שלצערי גם זה היה לא מעט אצלנו. זוכר ששאלתי אותם מה קרה, והם אמרו שהיה פיגוע, ואני אמרתי להם, אוי ואבוי, למי אני צריכה ללכת להודיע? ואז הם אמרו לנו שמלאכי נפצע מאוד קשה. אמרתי להם, אבל מלאכי למעלה לומד, לא יכול להיות. אז הסתבר שהחברים חשבו שאין מספיק שחקנים, התקשרו ושכנעו אותו לצאת. חזרו מהיישוב אחרי המשחק, בדרך חיכתה חוליית מחבלים על דרך אלון וירתה על הרכב שמלאכי נסע בו. כל הארבעה חבר'ה נפצעו, אבל מלאכי נפצע הכי קשה. לקחו אותנו לשערי צדק לשבת לידו, להתפלל, להתחנן, אבל למחרת מלאכי נפטר מהפצעים שלו. ואנחנו כבר 2.5 אחרי הלילה הנורא הזה. וכמו שאליעזר שיתף אתכם, הוא אמר לכם שהוא קיבל את מתנת הניגון. אני אישה של מילים, אני מאמינה גדולה במילים, בכוח של מילים לרפא לבבות, לברוא עולמות. אני עובדת לפרנסתי במילים. מלאכי היה צוחק עליי, הוא היה אומר הרבה פעמים, אמא שלי מצאה עבודה מדוגמת. היא עושה כל החודש מה שהיא הכי אוהבת, היא מדברת, בסוף החודש מישהו משלם לה על זה משכורת. ותמיד הייתי צוחקת שהוא סיפר את זה, וגם היום אני מחייכת, כי זה נכון. ולכן אני באמת כבר 2.5 מחפשת מילים שקודם כל ידייקו לי בלב, יסדרו לי את חלקי הפאזל, שיסביר לי איך אנחנו ממשיכים כולנו קדימה, ומה עושים הורים שמאבדים את שני הבנים שלהם. אני חייבת להגיד שאני לא בטוחה בכלל שאני מוצאת מילים, אבל אני כן יודעת בוודאות שאנחנו ממשיכים, כולנו ממשיכים קדימה, ואני שמחה שאנחנו מצליחים להמשיך קדימה. ואם אני מנסה לרכז את הדברים שנותנים לי באופן אישי כוח, אז באמת בראש ובראשונה זה המשפחה. אני מאחלת מכל הלב וכל אחד מאיתנו שתהיה לנו משפחה ואנשים שבשבילם שווה לנו לקום בבוקר. הדבר השני זה נושא אמונה, שכל אחד אני מאמינה בדרכו, מאמין במשהו, וזה נותן כוח. והדבר השלישי זה כל נושא המשמעות, שוויקטור פרנקל כתב ספר מקסים, האדם מחפש משמעות. הוא כתב על השואה, ואני בדרכי הקטנה מחפשת משמעות בחיים שלי.
ויש לא מעט דברים, עבודה, קהילה, דברים שנותנים לנו כוח, אבל גם המסע הזה, מסע מלאכי אני קוראת לזה, שאליעזר ואני ככה התנדבקנו אליו קצת בשנתיים האחרונות לשתף ולהשתתף, שזה לא פשוט, לא לדעת בכאב, לא החשיפה הזאת, ובטח ובטח לא לדבר בפני ציבור קדוש כזה, ובכל זאת בחרנו לעשות את זה, כי זה נותן לנו כוח ומשמעות להרגיש שאנחנו לא לבד, להרגיש שאנשים טובים פוגשים אותנו ומחבקים אותנו, וההקשבה שלכם באמת באמת היא מתנה, היא לא ברורה מאליה, ואני מפרשת את ההקשבה הזאת כחיבוק. אז אני מרגישה זכות שכל כך הרבה אנשים גדולים חיבקו אותנו הערב, ושאתם הייתם איתנו ואנחנו איתכם. בתיה אמרה קודם, וורק מקסים, לא יודעת איפה בתיה, היא אמרה משהו שלא ידעתי, לא שמתי לב, שהמילה נתן, אפשר לקרוא אותה משני הצדדים, נון תף נון, זאת אומרת שמי שנותן הוא גם מקבל, ומי שמקבל הוא גם נותן. אז תודה רבה לכם, אני אתן לאליעזר לסיים בדרכו, אבל אני מודה לכם מאוד מאוד על זה שהזמנתם אותנו קודם כל, והשתתפתם איתנו, ואני מחבקת באופן אישי כל אחד מכם, ומאחלת לנו הרבה כוח והרבה אור, ותודה רבה גם לכם באופן מיוחד.